אולי להקפה חשובה ביותר הערב הזה, כל אחד על הגליים, אוחיו נכנס! יוקר אוחיו! שלוש מהכדור שלו נכנס לו, גיל אוחיון. אוחיון, יופי של סל, יוגב אוחיון. להעביר את זה ליוגב אוחיון. שש שניות לישון ההתקפה. יוגב על השמירה, הוא קולע עכשיו. אבל יוגב מנסה לבד. תהיה את הזריקה יוגב, וקולע. של חדירה, יוגב אוחיון, ארבע שנות להתקפה, אוחיון עושה את המראה, איזה סל גדול, יוגב אוחיון, פש, ההתקפה תקועה, שלוש שניות, שתי שניות, מישהו רוצה לזרום את הכדור, אוחיון, נריך לזה, איזו שלשה גדולה, יוגב אוחיון. אוחיון עם החלצת כדור, יפהפייה, אסיסט ראשון של יוגב אוחיון, הולך פנימה לדווינסקי. שנייה אחרונה לישון ההתקפה, כדור שלו בחוץ, אוחיון מתחת לסל, מה תגידו על יוגב אוחיון? בלאן לפי החינוך הראשון של בלאן. אוחיון מנסה לרחוק, וקולע לשלוש, יוגב אוחיון. זהו יוגב אוחיון, יש לו איתיקמן בפינה אחותה, יוגב עד הסוף, וזה נכנס לו, גם עבירה יוגב אוחיון. יוגב מהחוק, מדייק. אוקיי, אוחיון מתגלגל פנימה, ומשלים שתי נקודות ראשונות.